שלום לכל הצופים שלנו, אני סמי ערמוש עם סקירת אירועי התרבות במגזר הערבי בחיפה. תחיי כבירי למושהדינה, אני סמי ערמוש ורחת לכו על אברז אלברמג' לנהיית אלאסבוע אלג'ארי. בשישי בערב אינכם מוזמנים להשתתף בערב מוזיקלי מיוחד בתיאטרון אלמידאן. לג'ומעה אלמסא מדעווין לתמטע מן ערד מוזיקי חוס תלפנן תרז סלימן בענוואן ענדי כלאם פי קעת מסרח אלמידאן אלחיפאוי. בשבת אינכם מוזמנים להשתתף בתערוכת הספורט הבינלאומי ספורט סיינס המוצגת במדעתק ולהנות מחוויה משפחתית מרתקת. אסתבט מדעווין לזיירת מערד אלריאדה אדוולי ספורט סיינס פי מתחף אלעלום וטכנולוגיה פי חיפה אלמדעתק ותמטע מן מוגאמרה עאילי מומייזה. עד כאן הסתיימה המהדורה שלנו, מוזמנים להתעדכן תמיד בלוח האירועים של אתר חיפה חיפה. סוף שבוע טוב לכולנו, בתמנה לכו נהיית אסבוע ממתע וסעיד.